שלום וברכה לכם וערב טוב. ובפינת הביוגרפיה של גדולי ישראל, הרב יוסף רוזין, שהיה אחד מגדולי רבני חב"ד בארץ ישראל וחיבר ספרים רבים על סיפורי צדיקים, על פרשנות לתורה ועל ההלכה, כתב בעבר, ואני מצטט, פרשה בפני עצמה שאינה נכללת בתוך המסגרת הקבועה של גדולים וגאונים, הייתה אישיותו התורנית של הגאון הרוגוצ'ובי. רגע, אבל מי הוא הגאון הרוגוצ'ובי? ובכן, רבי יוסף רוזין מהעיירה רוגוצ'וב, שעל שמה הוא נקרא הגאון הרוגוצ'ובי, היה אחד מגדולי הרבנים בחסידות ובעיקר בתנועת חב"ד בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20. הוא נולד בשנת 1858, וכבר מגיל קטן נקרא בו בקיאות בעיון בתורה בצורה בלתי רגילה. מספרים שהוא היה חוזר בכל חודש על כל הש"ס הבבלי והירושלמי בעל פה בלי לפתוח ספר כלל. ביאליק, אפילו אחרי שיצא בשאלה ועזב את עולם התורה, העריך כל כך את גאונותו עד שכתב שאם יחצבו את המוח שלו לשניים יקבלו שני איינשטיינים. בפעם אחת בטיול עם ביתו ברחוב, הוא התבונן אל שלט רחוב בשפה זרה ואמר לביתו הקטנה שהוא מסוגל ללמוד שפה חדשה ב8 שעות בלבד. ובאופן מפתיע, אף על פי שהיה רב החסידי ושימש רבי של העיירה דווינסק ביחד עם רבי מאיר שמחה הכהן מחבר הספר משך חוכמה, אפשר להגיד שהם פעלו בהיפוכי תפקידים. דווקא רבי מאיר שמחה הליטאי עסק בפרשנות התורה ובשיחות מוסר, ואילו רבי יוסף רוזין החסיד עסק בכל זמנו ובכל מרצו בהבנת התלמוד הירושלמי, התלמוד הבבלי ובעיקר כתבי הרמב"ם. למעשה כתביו כמעט ונעלמו, אלא שביתו חזרה לאירופה מארצות הברית כדי להדפיס את כתביו והספיקה לשלוח אותם לארצות הברית בטרם נספתה בשואה. הוא נפטר לבית עולמו בשנת 1936 בטרם פרצה השואה, והלווייתו הייתה מהגדולות שנערכו באירופה בדורו. ועד היום שמו של הגאון הרוגוצ'ובי נישא בהערצה הן בפי ישיבות ותלמידי חכמים והן בקרב אנשים ששמעו עליו, ולא מזמן יצא ביוגרפיה חדשה ומקיפה עליו.